אני הולך להראות לכם את שלושת המיתוסים שמונים מכם להיות במשקל שאתם רוצים. ואני גם אראה לכם איך להשיג את משקל היעד ולשמור עליו בלי להיות בדיאטות כל החיים. שלום, לי קוראים אלי אלימלך, ואני מאמן להתנהלות תזונתית נכונה. אני עוזר לאנשים לרדת במשקל על ידי התנהלות נכונה ולשמור על זה לאורך שנים. אני עושה את זה ב-22 שנים האחרונות. ובדקות הקרובות אני אראה לכם למה אנשים נאבקים עם המשקל, אגב מלחמה שהיא עבודה מראש, בעוד שלאחרים משקל תקין זה כמעט אוטומטי. אל תגידו לי שזה הגנטיקה, כי אמירה כזאת היא דנה אתכם לעודף משקל תמידי ולדיאטות חסרות סיכוי. זה כאילו שאתם אומרים לי, זה הגורל שלי ואני לא יכול לעשות כלום בלידון. אז כן, אפשר בהחלט לעשות. בסוף הסרטון הקצר הזה כבר תהיה לכם תמונה ברורה איפה הטעות ומה הכיוון שצריך לקחת. זה לא שבסוף הסרטון תהיו רזים, אבל תדעו מהי הדרך שמובילה למשקל שאתם רוצים להיות בו, בלי שתצטרכו לוותר על ההנאה מהאוכל. אז מה הם שלושת המיתוסים שמונעים מאיתנו להיות במשקל שאנחנו רוצים, ואיך בכל זאת אפשר להשיג את המשקל היעד בלי שנצטרך דיאטות כל החיים? אז המיתוס הראשון שאני שומע הרבה זה כדי לרד במשקל צריך לסגור את הפה, או כדי לרד במשקל צריך להפסיק לאכול, להפסיק לאכול מטוגן, או להפסיק לאכול פחממות, או להפסיק לאכול ממתקים, או להפסיק לאכול שטויות, או כל אחד עם להפסיק לאכול שלו. אבל זהו, שזה לגמרי לא נכון. בואו אני אראה לכם שההפך הוא הנכון. שימו לב, בואו נדמה את האכילה שלנו לדלי שצריך למלא כל יום מחדש. ישנם שלוש קבוצות שמרכיבות את מילוי הדלי. נסמן אותם כאבנים גדולות, אבנים קטנות וחול. בתרגום לתזונה היומיומית שלנו, אבנים גדולות הן מייצגות את אבות המזון החשובים שאנחנו צריכים לאכול על בסיס יומיומי. אבנים הקטנות הן מייצגים את מזונות שפחות חשובים, אנחנו צריכים בכמות קטנות יותר. והחול מייצג את המזונות שכדאי לנו להימנע מהם. סך הכל, המילוי של הדלי הוא סך כל התזונה היומי שלנו. כאשר מילינו את הדלי ביחס הנכון, זה אומר שהגוף שלנו קיבל מספיק אנרגיה, כלומר דלק, לצורך הפעילות היומיומית שלנו, וקיבל מספיק תזונה חיונית, כלומר אבני הבנייה, שהגוף זקוק להם לצורך בנייה וחידוש התאים. בדלי שלנו ישנה מנורת בקרה. התפקיד שלה זה להודיע לנו כאשר לא הכנסנו לדלי את כל הנדרש לגוף לאנרגיה ובנייה. איך היא עושה את זה? בעצם מנורת הבקרה היא מנגנון של הרעב והחשקים שלנו, שמודיעים לנו כאשר יש חוסרים. אז כשאנחנו דואגים להכניס לדלי קודם את האבנים הגדולות, כלומר אבות המזון החשובים, יש קצת מקום לאבנים קטנות, שהם פחות חשובים, ועוד פחות מקום לחול שאנחנו רוצים להימנע, אבל לכולנו ידוע שלהימנע לגמרי זה בלתי אפשרי. במצב הזה התזונה שלנו מאוזנת, אין חוסרים, אין חשקים, ואין רעב בלתי נשלט, אנחנו מרגישים נינוחים, יש לנו אנרגיה טובה, וקל לנו מאוד לנהל משקל תקין. אבל כאשר אנחנו לא מכניסים לדלי מספיק אבנים גדולות, יש הרבה יותר מקום לאבנים הקטנות, ויש הרבה מאוד מקום לחול. מה שעושה, גורם למצב שהדלי אמנם מלא, אבל התזונה חסרה. לכן מנורת הבקרה מעבבת, והיא מודיעה לנו חסרים מרכיבי תזונה חשובים. איך היא עושה את זה? היא עושה את זה על ידי הופעת חשקים, ורעב בלתי נשלט. ואז אנחנו אוכלים יותר מה שצריך, וכמובן אנחנו בוחרים לאכול את מה שלא צריך. אתם מכירים את זה שאנחנו סיימנו לאכול, ואנחנו מלאים כביכול, אבל עדיין אנחנו מרגישים שבא לנו עוד משהו, בא לנו לאכול משהו. או שכל אנחנו מסתובבים, מכניסים משהו לפה, אכלנו הרבה, אבל עדיין מרגישים שחסר משהו. זה החוסרים. התוצאה, אנחנו עולים במשקל, פוגעים בבריאות ובהרגשה. שימו לב, כשלא שמים בדלי מספיק אבנים גדולות, באופן אוטומטי אנחנו נשלים עם אבנים קטנות וחול. או במילים אחרות, שלא אוכלים מזונות טובים,
באופן אוטומטי אנחנו נאכל מזונות גרועים. בדיוק כמו שבגינה שלא שותלים בפרחים, באופן אוטומטי גדלים בקוצים. אלה הם חוקי יקום, ואנחנו צריכים לדעת איך לעבוד איתם ולא להתנגד להם. אז בואו נשבור את המיתוס הראשון. כדי לרדת במשקל לא צריך לסגור את הפה ולא צריך להפסיק לאכול. כדי לרדת במשקל צריך כן לאכול, אבל לאכול מזונות טובים, כך שלא יהיה חשקים למזונות הגרועים. לא להתרכז במה לא לאכול, אלא להתרכז במה כן לאכול. בואו נעבור למיתוס השני שאני שומע אותו הרבה. אני בעודף משקל כי אין לי כוח רצון, או אני בעודף משקל כי אין לי אופי חזק. גם זאת היא טעות. כשמדובר באוכל אין קשר לאופי חזק או לכוח רצון. זה טוב שיש לכם אופי חזק, אבל זה לא הכרחי, ותכף נראה למה. אף אחד לא יכול להתנגד לחשקים ולרעב לאורך זמן. כוח רצון הוא כמו שריר. כל פעם שנשתמש בו ונסרב למשהו שבא לנו, הוא מתעייף, והפעם הבאה יותר קשה להתנגד. אם סירבנו למאכל אהוב היום, ומחר, ומחרתיים, ביום העשירי כנראה נשבר. ואז כנראה שגם נאכל בשביל הפעמים שסירבנו בהם. אז אם לא כוח רצון, מה בכל זאת יעבוד לי? אם ממש קשה לי כל פעם שאני מנסה לשמור על תזונה נכונה, אז בואו נדמיין שדה קוצים שיש בו שביל. איך נוצר השביל? פשוט הלכו בדרך הזאת הרבה פעמים עד שנוצר שביל. כל פעם שניכנס לשדה, אנחנו נלך בשביל המוטווה. למה? השביל הוא נוח, הוא מוכר לנו. באופן אוטומטי אנחנו פשוט נלך על השביל. השביל הוא בעצם כמו הרגלי התזונה שלנו. הרגלים שבנינו כאשר התנהלנו בדרך מסוימת לאורך הזמן. גם כשמדובר באוכל, אנחנו מתנהלים לפי השביל המוטווה שבנינו. כלומר, אנחנו מתנהלים מבחינה תזונתית לפי הרגלים, או השביל שבנינו. אז לאן מוביל השביל שלי? לעודף משקל, לחוסר אנרגיה, מראה שאני לא אוהב, בריאות רופפה. ברור שאם השביל שלי הוביל אותי לעודף משקל, הוביל אותי להיות בלי אנרגיה, במראה שאני לא אוהב, ופגע לי בבריאות, אז אני צריך שביל חדש. שביל שיוביל למשקל תקין, לאנרגיה, מראה שאני מרגיש איתו טוב ונעים, הרגשה טובה ובריאות חזקה. בנקודה הזאת הרבה אנשים יוצאים לעשות דיאטה. אבל מכיוון שהם הולכים בדרך אחרת, ששם אין שביל, אוקיי, מה קורה? נוח, לא נוח, דוקר, לא נעים, לא מוכר, ומהר מאוד הם חוזרים למוכר, והנוח, השביל הישן, וחוזרים למשקל הקודם. אבל אם נתווה שביל חדש, בתהליך נכון כמובן, בהתחלה באמת יהיה לא נוח, יהיה דוקר, יהיה לא נעים. אבל אם נתמיד, ולאחר שהלכנו מספיק פעמים, ונבנה השביל החדש, יהיה לנו בו נוח בדיוק כמו בשביל הקודם. והשביל הקודם, שלא השתמשנו בו, פשוט ילך ויעלם. רק שהשביל החדש הוא מוביל אותי למקום שאני רוצה להיות בו. נוח לי איתו וקל לי להתנהל בו בדיוק כמו שהיה לי קל בקודם. אז בואו נשבור את המיתוס השני. כדי לרדת במשקל לא צריך כוח רצון או אופי חזק. כדי לרדת במשקל צריך שביל חדש. כלומר רגלי התנהלות תזונתית חדשים. שיהיו לי נוחים. ואז אני לא אצטרך לסמוך על כוח רצון ואופי חזק. המיתוס השלישי אומר, שזה אני שומע הרבה, כדי לרדת במשקל ולהיראות יותר טוב, אני צריך לעשות דיאטה דלת קלוריות. אז גם זו ההתעלות, כי דיאטה דלת קלוריות יכולה להיות הסיבה העיקרית למשקל יתר וקושי בניהול משקל תקין בהמשך. ובואו אני אסביר. שימו לב, דיאטה עם כמות קלוריות נמוכה או עם חוסרים בתזונה, גורמת לגוף שלנו להיכנס למצב מגננה. שבו הוא הופך להיות חסכן באנרגיה, ואז במקום לבזבז, הוא אוגר שומן במקום לשרוף. בנוסף, דיאטה שהיא לא מאוזנת נכון ביחס בין החלבון לפחמימה, מה שהרבה אנשים עושים,
היא תגרום לגוף לפרק מסת שריר במקום שומנים. פשוט לגוף יותר קל לפרק שריר. צריך לזכור שהשריר הוא המנוע של הגוף. כלומר, הוא צרכן האנרגיה העיקרי שלנו. זאת אומרת, כאשר איבדנו שריר, אנחנו נשרוף פחות קלות במהלך היום, מה שיגרום לקושי גדול יותר לרדת במשקל, וקלות רבה יותר לעלות במשקל. במילים אחרות, דיאטות כסח ולא מאוזנות, רק ישמינו אותך יותר. אז שבירת המיתוס השלישי, כדי לרדת במשקל, לא צריך דיאטה דלת קלות. צריך תוכנית מאוזנת, ששומרת על מסת השריר, ובונה הרגלים חדשים, השביל מקודם. שתביא אותך לתוצאה שתשמר. לסיכום, אחד, לדאוג להכניס לבלי אבנים גדולות. ככה נמנע מחשקים ורעב בלתי נשלט. שתיים, לבנות שביל חדש. השביל החדש מוביל למשקל תקין בלי דיאטה, בלי שימוש בכוח רצון ובקלות. שלוש, תהליך הירידה חייב להיות מאוזן, כדי שהגוף לא ייכנס למגננה ולא נאבד מסת שריר חשובה. אז מה עליכם בפגישה עם המאמן, מאמן התזונה והרגלים של פיט כישראל? הדבר הראשון שתעשו, אתם תלמד מה הם אבנים גדולות, שחשוב להכניס אותם בכל יום לדלי. שתיים, תכיר מה הם הכשלים בהתנהלות שלך, תעשו את זה על ידי ניתוח הרגלים שלך. אוקיי? כשלים שמקשים עליך לנהל משקל תקין, כלומר מהו השביל הנוכחי שלך, והמאמן יסביר לך על התהליך של בניית שביל חדש. תבין מהו האיזון הנכון בין אבות המזון ואיך משיגים זאת בקלות. וכמובן תוכל לשמוע על תוכנית הליווי המצליחה שלנו, שעוזרת לאנשים לרדת במשקל בלי לסבול, לבנות שביל חדש ולצאת ממעגל הדיאטות אחת ולתמיד. המטרה שלנו היא לעזור לכמה שיותר אנשים לצאת ממעגל הדיאטות, לרדת במשקל ולהרגיש טוב. אני אראה לכם פה כמה דוגמאות של אנשים שעברנו איתם, שלא רק שירדו במשקל, הם חיטבו את הגוף כי בנו שריר על חשבון מסה שומן, והכי חשוב, הם בנו הרגלים חדשים או שביל חדש שעוזר להם לשמוע על זה במשך תקופות ארוכות, ואפשר לראות בכל הגילאים, תראו כמה שזה משפיע החיטוף כאשר אנחנו באמת יורדים בשומן ובונים שריר. ואלה הם רק חלק מהדוגמאות שיש לנו כל הגילאים, ופשוט אנחנו נהנים לראות כל פעם מישהו חדש, מאושר, שירד במשקל ושומר על זה לאורך זמן, כי נוח לו וקל לו להתנהל בשביל החדש, בדיוק כמו שהיה לו קל בשביל הקודם. חבר'ה, שיהיה לכם בהצלחה, ואני מקווה שגם אתם תצליחו לעשות את השינוי שאתם באמת רוצים.